בערך. אני מרמש. החלטתי את המיול בחוץ. אבי שנא אותי, אך פיצל כך בממון. טוב, אז המסע ממשיך. הוצאנו היום... משהו. הוצאנו דיסק עם כל השירים שהיו, שעברו רימאסטר בארצות הברית, שעברו דרך האינטרנט. עם שני שירים חדשים, וזה השיר הראשון מבין השניים, ונקרא סידורים של מבוגרים. יותר להשתיק את השפר